מעניין שם. שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להיות מנויים שלנו ביוטיוב. אנחנו נודה לכם על כך. זהו. שלום לך אליהו יוסיאן, שוב אתה כאן איתנו באולפן, ואנחנו כמובן איתך באיראן מטיילים, אבל גם במזרח התיכון וגם בישראל, והיום אני נטייל בנפשם של היהודים. אבל לפני כן אני מזמין אותך לצפות פרסומת, בבקשה, כן. למדת. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. זהו. שוב, שלום לך אליהו יוסיאן. שלום וברכה. והיום אני רוצה ממש לטייל איתך יד ביד, שלובי זרוע אנגז'ה בתוך איראן, ולבקר בקהילה היהודית שם. כלומר, אני רוצה לשאול, מה הם חשים שם היהודים? נניח יש מבצע כמו ג'נין, או כל מיני דברים. איך הם חשים שם? בואו נחלק את זה. יש הנהגה יהודית. אני רק רוצה לציין שאתה בסך הכל עדיין מוגדר עולה חדש מאיראן. אפשר להגיד. יפה. עולה חדש ישן. יש הנהגה יהודית באיראן, רב ראשי. הבאתי שתי תמונות, הם יכולים להציג ואני מסביר במדוע. האם אתם יכולים להציג את התמונות של הרבנים באיראן, בקונטרול? טוב, בואו נמשיך, אני מקווה שזה יעלה. כן. אז בואו נדבר קודם כל על האזרחים. יהודי איראן ברמת... כשזה יעלה אני אגיד לך, נו. יהודי איראן ברמת העיקרון שומרים על פרופיל נמוך במבצעים כאלה. זאת אומרת, ברחוב, באופן פומבי, לא יכולים להביע הזדהות או תמיכה לכל הסיפורים מסוג זה. זה חלק הראשון. בבית זה שיח אחר, בבית כנסת זה שיח אחר. עכשיו זה מתחלק... וואו, טוב, תמשיך. אם אתה ימין בתפיסת עולם יהודי לאומי, או אם אתה שמאל בתפיסת העולם. הנה. בוא תגיד לי מה ומי אני רואה כאן. אז אחד, לקחתי מערוץ אינסטגרם של אחד הרבנים הראשיים באיראן, שאתם יכולים לראות אותו בתמונה. זה עם המטבעת? נכון מאוד. איך קוראים לו? גרמי. גרמי. נכון. כלומר, הוא יצפה במה שאנחנו עכשיו עושים עם התמונה שלו. יכול להיות, כן. יכול להיות, יפה. ואתם יכולים לראות בצד שמאל את ראיסי, נשיא איראן. רגע. עם הגב אלינו, או זה לידו? עם המשקפיים. כן. עם הטורבן בצבע שחור. נכון, זה רגע, יפה, כן. ולידו עם הכובע האדום הזה. אוקיי, וזה כנס מטעם רפובליקה אסלאמית, שהתכנסו עם רבנים / ראשי דתות. באיראן. מונותאיסטיות, כן, באיראן. ואיך שראית, הוא אחד הרבנים באיראן, מה שכן, הוא יותר רב פוליטי. הוא קרוב לצלחת, למשטר יותר. כלומר, רב מטעם. רגע, התמונה הזו זה... אוקיי, זה הרב השני, שקוראים לו יונס הממי. הוא רופא וגם הוא רב. רופא ורב? נכון מאוד. עכשיו, באיראן יש שני רבנים ראשיים. הראשון... אחד אשכנזי ואחד ספרדי? לא, אבל הרפובליקה האסלאמית של איראן התחילה לשחק משחק אחר. הרב הממי הוא היה הרב הראשון באיראן, והמשטר הביא עוד רב, התמונה הראשונה, שראינו, כן. נכון, שהוא יותר צעיר, והוא קרוב לצלחת, והוא הרבה יותר מתוזמן ומסונכרן עם הצרכים של הרפובליקה האסלאמית של איראן. אוקיי? עכשיו, ברגע שהיהודי באיראן יש לו בעיות מול הרפובליקה האסלאמית, למי הוא פונה? מי שקרוב לצלחת. אז באופן אוטומט, רפובליקה האסלאמית של איראן מחזק את הרב שמשרת את האינטרסים שלו בקהילה יהודית באיראן. אז זה חלק מההנהגה. זה סיפור מסובך ועגום. תגיד לי, והרופא הזה, שזה מדהים אותי, לא שאין במסורת ובהיסטוריה של היהודים, רופאים, רבנים ואפילו ענקים, הרמב"ם כולם מכירים ויש עוד. תגיד, בימי הביניים היו הרבה. תגיד לי משהו, הוא למד רפואה ובמקביל רבנות, או קודם רבנות? כן, זה מה שהוא עשה? כן. וזה מקובל באיראן? כי, אתה יודע, בארץ כמעט ואין. מקובל באיראן.
אני מנסה להבין מה פתאום, מאיפה זה בא, מה, תסביר לי. זה תלוי ועוד במשפחות. שאלה, יש ישיבה באיראן? לא. ישיבות אין באיראן, אז איפה הוא למד? כי ברמת אז יוצאים לחו"ל, לצורך הדוגמה, הרב הראשי שתומך השלטוני, הוא גם היה בארץ. היה בארץ? לפני הרבה שנים. גם היה בארצות הברית בכמה ישיבות, והוא קיבל תעודה מאחד הישיבות בארצות הברית, חזר לאיראן. ולכן והם יודעים שהוא היה בארץ, זה לא סוד. ברור. ולכן יש לו תפיסה, גם מבין את האנגלית הרבה יותר טוב את המערביות, וגם יודע להיות קרוב למשטר. והרופא? הרופא הוא לא. הוא הרבה יותר עממי, הוא לא רוצה להיכנס לפינות של המשטר, על פי שמועות. רק על פי שמועות של יהודי איראן אומרים שהרב הראשון מלמד עברית למשמרות המהפכה. אתה רציני? כן. טוב, אין לו ברירה, אני לא תוקף אותו. לא, כי הרב השני, שהוא לא פוליטיקאי ולא נכנס לזה, הוא אומר, עזבו אותי. אפילו שמראיינים אותו בטלוויזיה, ברשות השידור, בא ואומר, אני לא נכנס לפוליטיקה, פוליטיקה בשביל הגדולים. חכם, לא? אז זה תלוי. עכשיו זה נשאלת השאלה באופי שלך, אתה רוצה להיות ליד דרג הפוליטי ולהצטלם עם חמינאי וראיסי ומנהיג ונשיא וכולי, או אתה רוצה להיות קרוב לעם ולא להיכנס למגרש אחר. אני יכול לנחש את מי מבין השניים אתה אוהד יותר? תנחש. חממי. כן. ברור. כן. לא יכול להיות אחרת בכלל, כבני חורין, אנחנו לא שם. תודה לאל. ואפילו שהייתי שם עדיין, אותו תפיסת עולם. מה שכן, עכשיו זה החלק ההנהגה היהודית. עם זה סיפור אחר בנוגע למבצעים, וזה חלק השני, אבל יש חלק שלישי, איך השלטון, חוקה של איראן מסתכלת בכלל על כל הסיפור, שזה סיפור פשיסטי גזעני בכל הממדים האפשריים. לצורך הדוגמה, על פי חוקה באיראן, עם מיעוטים דתיים, לא מוסלמים, רוצחים מוסלמי דינם מוות. אבל זה תמיד היה בכל הארצות. אז אני ממשיך, אבל אם זה ההפך, דינו לא מוות. ירושה לא עובר מלא יהודי ליהודי, ממוסלמי ליהודי. יהודי לא יכול להיות בתפקידי מפתח, לא יכול לצאת לקצונה, לא יכול להיכנס לפוליטיקה שמנהל מוסלמים. רק יהודי או שיש עוד קבוצות מיעוט שהם לא? מיעוטים דתיים, כל אלה שהם לא מוסלמים. זה לא אנטי-יהודי, אלא זה אנטי-מיעוטים דתיים, רק ראשים ואנחנו מחזיקים את הכוח. נכון מאוד. משהו כזה, מין צנטרליזם כזה דתי שיעי. נכון, ולכן ההגדרה של אנטישמיות במובן של אום לא נמצא באיראן. ואום לא מסתכל על איראן כאנטישמי, אלא זו תפיסה דתית שמתייחס גם לנוצרים אותו דבר, וגם לארמנים אותו דבר וכדומה. מה מצב היהודים שם? 10,000 כמעט. זה המספר. ומה נכון. מצבם? בוא נתחיל כלכלית, מה מצבם? ברוב המובהק הם מאוד עשירים ועמידים. באמת? לכן הם לא עוזבים. זאת אחת הסיבות. הסיבה השנייה, כל אלה שנמצאים מתחת לגיל 18 צריכים אישור של אב, לצאת מאיראן. ואב לא מאשר לעלות לבד. חלק השלישי שלהם, בלי שום קשר לאפוטרופוס או בלי שום קשר למדד העושר בעין, הם נשואים, סלש נשואות. עכשיו ילדים, חברים, חמתי, בעל, בן, לא משאירים משפחה באיראן ולעלות. כמו שהיה בכל הקהילות, בכל ההיסטוריה. וזה היה אחד השיקולים המרכזיים שלי, שאני לא מתחתן באיראן כדי לא להיכנס למלכודת הזאת. אמרתי אך ורק בישראל. והתחתנת, צריך לומר. בישראל. כי לא רציתי להיכנס למלכודת הזאת שמנטרל לי את העלייה. אגב, מזל טוב אותה הזדמנות. סליחה? מזל טוב אותה הזדמנות. בהחלט. לרגל נישואיך. כבר 13 שנים. אז מה? לא הזמנת אותי אז עכשיו, מזל טוב, מה, לא מגיע לך כשהתחתנת בעוד בישראל. טוב. אני מספר לך, הילד הראשון שנולדתי, כי הכנסתי אותו, את שם שלו לתעודת זהות, כל כך התרגשתי שאני אומר שהוא ישראלי. עוד פעם, תגיד. שנולד לי הילד הראשון, כל כך התרגשתי שהוא ישראלי ולא איראני. אבל אף אחד לא הבין על מה אני מדבר. אני מודיע לך, אפילו שאז לא הכרתי אותך, אני מבין אותך עד הסוף, ממש מבין אותך, הוא מזדהה איתך. יפה מאוד, והסיפור העלייה שלך פעם דיברנו, הוא סיפור מוסבר כל המשפחה, אתה הגעת לפני וכולי, אבל זה היום אנחנו לא נחזור. ידידי, אליהו יוסיאן, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד ששוטטנו היום באיראן, כמה הייתי מת לשוטט שמה באמת.
בינתיים הם משרתים די טוב יחסית האינטרסים של ישראל. טוב, המשפט הזה, משפט מדהים, אני צריך לגמור את הפרק הזה בשיחותינו, הם משרתים את האינטרסים של ישראל? מינוס גרעין. מינוס גרעין. טוב, אני את שיחתנו פותח במשפט המדהים הזה. גבירותיי ורבותיי, זהו זה, סיימנו את הפרק הזה בשיחותנו, אנחנו נעשה עוד. תודה רבה לך אליהו יוסיאן. תודה לך. נציגנו באיראן, או נציגם פה, אני לא יודע איך לכנות את זה, ואני מודה לכם מאוד שהייתם איתנו. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים. כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.